היי לכל המאזינים, וברוכים הבאים לפרק חדש בפודקאסט שלי, כוח ההתנדבות. היום יש לנו אורחת מיוחדת, מנהלת המעורבות החברתית של בית ספר אורט גבעת רם, שירה סיבוני. היום נדבר על ההתנדבות, על יוזמות בית ספריות, על איך אנחנו כתלמידים יכולים להשפיע באמת, ונשאל את שירה על תפקידה ודעתה בנושא. אז מוכנים? בואו נתחיל. אז היי שירה, מה נשמע? אני בעצם אשאל אותך כמה שאלות, ואני ממש אשמח שתעני לי על זה, וניצור פה ממש דו-שיח, כדי שהמאזינים שלנו יבינו בעצם מי את, מה את עושה, וכל מה שקשור בנושא מעורבות חברתית, מחויבות אישית, כל מה שבעצם קשור בתפקיד שלך, ספציפית בבית ספר שלנו, וכנראה שזה גם תקף לבתי ספר אחרים. אז מה בעצם כולל התפקיד שלך כמנהלת מעורבות חברתית? אז בעצם התפקיד שלי בבית ספר הוא גם רכזת של מעורבות חברתית, והוא גם רכזת של תוכנית שנקראת אורטוב. אורטוב זה תוכנית שהיא מיוחדת לרשת אורט, בגלל שאנחנו בית ספר של רשת אורט, שבעצם באה לעזור לתלמידים לעבוד על פרויקטים מיוחדים שקשורים למעורבות חברתית. בנוסף לזה, תלמידים מבית ספר מחויבים מתוך מסגרת העבודה שלהם בבגרות, לעשות שעות מעורבות חברתית גם קבוצתי ככיתות, וגם אישי כל אחד במקום התנדבות. אז איך בעצם מתנהל תהליך המחויבות אישית, המעורבות חברתית? אז מתוקף תפקידי אני בקשר עם התלמידים, עוזרת להם למצוא מקומות התנדבות, מקשרת אותם לעמותות קיימות בשכונות השונות, וגם עוזרת להם ליצור כל מיני יזמויות חברתיות שמעניינות אותם. כבקשה של תלמידים, לדוגמה, לפני שנתיים בתחילת המלחמה, הפכנו מחמ"ל מלחמה, חמ"ל ירושלים בירושלים, למקום התנדבות שהרבה תלמידים מבית ספר הלכו להתנדב שם. זה בגדול. ואיזה פרויקטים או יוזמות חברתיות רצות כרגע בבית ספר בעיקר? איזה דברים את מריצה לנו? בתוך בית ספר פועלים 3 תוכניות מתוך אורטוב. פרי גנך, שזה פרויקט של שותפות עם משפחות שכולות של בית ספר, ועבודה בעצם על הנצחה גם של בוגרי בית הספר שנפלו, וגם נפלנו ונקלענו לשנתיים של מלחמה, אז גם העלאת המודעות לחטופים, למפונים, לנופלי המלחמה, לשורדי נובה, כל מה שקשור בעצם לכאב של המלחמה. פרויקט נוסף שבבית ספר זה מחוברים. מחוברים זה פרויקט שעובד עם ניצולי שואה, יש לנו 9 ניצולי שואה, בחלקם יש בני זוג, שבעצם אנחנו מלווים ביחד עם מורה מבית ספר ותלמידים שמגיעים אליהם הביתה, ואנחנו עושים גם אירועים פה בתוך בית ספר, סביב חגים ומועדים, חגי תשרי, חנוכה, פורים, יום הזיכרון. לפעמים אנחנו משלבים באירועים גם את ניצולי השואה וגם את המשפחות השכולות, כיצירת קהילה שהיא בסביב תלמידי בית ספר ומשפחת אורט גבעת רם. ויש לנו עוד פרויקט שהוא עידוד לבריאות, אורט בריא, ואני מלווה את 3 התוכניות האלה בבית ספר. ולדוגמה, יש עכשיו ילד שמרגיש, או תלמיד שמרגיש שאין לו זמן להתנדב, או הוא לא מוצא איזה מקום להתנדב בו. איך כאילו את מגיבה, איך את עוזרת לו, מה את עושה? אז בעצם זמן להתנדב או מקום זה עניין של החלטה וסדרי עדיפויות. אני יכולה לבחור להתנדב וללכת לפגוש את סבתא שלי, ולשמוע את הסיפור שלה ולשאול אותה שאלות, ואחרי זה לתעד את זה לתוך סיפורי עולים בארץ. אני יכולה לבחור מכל השעות שאני גוללת בטיקטוק, להעלות סרטונים שהם מדברים על הסברה, או על המלחמה, או על הדעה האישית שלי כלפי דברים שקורים במדינה. אני יכולה לעשות עריכה של אלבום לנופל דרך הבית, דרך המחשב. אז אני חושבת שזמן זה עניין של בחירה, ולא של באמת זמן בשעון. למה לדעתך חשוב שתהיה בבית ספר תוכנית התנדבות כזאת, או אפילו חשוב שתהיה בגרות שקשורה במחויבות אישית, מעורבות חברתית,
אם אין לנו את זה בעצם, אז אנחנו לא יכולים להוציא תעודת בגרות. אני חושבת שדווקא בשנים האחרונות, גם בשנות הקורונה וגם במלחמה, ובכלל במציאות שבה אנחנו חיים במדינה, החשיבות שלנו כעם, כחברה, כחלק מתוך קבוצה, הרבה יותר חשובה, והאם אני יצאתי עם תעודה עם כמה מספרים שנותנים איזשהו אומדן חברתי או לא. האומדן החברתי שלי כחלק מחברה, בעצם בא ואומר מי אני, בערכים שלי, באיך שאני קם בבוקר, במה אני מסתכל, האם ההסתכלות שלי היא כלפי חוץ או כלפי פנים, וכשבן אדם חי בתוך הבנה שהוא חייב קודם במחויבות להיות חלק מחברה ולתרום לחברה, ואחר כך גם עושה את זה מתוך בחירה ומתאים את זה לידע שלו, לכוחות שלו, לחוזקות שלו, אז זה הופך אותנו לחברה טובה יותר. אני חושבת שאם לא היה את התוכנית הזאת בשנים האחרונות כחובה, אחרי המלחמה האחרונה היינו מבינים שחייב להכניס אותה כחובה. ואלו התנדבויות חדשות או מטרות של התנדבויות היית רוצה לקדם השנה או בשנים הבאות, או משהו שיהיה איזושהי מסורת, איזה דברים היית רוצה להריץ ולקדם בבית ספר בתחום של ההתנדבויות? אז אני כל הזמן חושבת ליצור ולעשות. אני בעצמי מתנדבת בהרבה מאוד מקומות. יש לזה אולי מסר שהיית רוצה לתת לנו, התלמידים, או לתלמידים חדשים, או איזשהו מסר בכללי לגבי המעורבות חברתית, משהו שהיית רוצה שאנחנו נדע, משהו כדי לגרום לנו לרצות להתנדב אולי גם אחרי, או משהו כזה. הייתי רוצה שבני נוער מגיל 16 ומעלה יבינו שהיכולת שלהם ליזום ולעשות מעורבות חברתית שהיא הרבה יותר מללכת ולהשתתף באיזושהי עמותה או עשייה, היא ענקית. כי כשמישהו בא ומרים כפפה על משהו שכואב לו, זה העשייה הכי משמעותית, כי זה מחובר לכאבים שלו, לצרכים שלו, להבנה שלו מה צריך להשתנות. אז החלום שלי הוא לגרום לבני נוער להרים את הכפפה, ולעשות את הדברים שחשובים להם בסביבה הקרובה שלהם, במסגרת שבה הם חיים ורואים מסביב מה צריך. וכשהם יבינו שיש להם את היכולת בגיל צעיר כזה, אז בגיל 18 בצבא, מה שאנחנו כבר רואים, יהיה פי 4. אז תודה רבה שהצטרפת אלינו ושיתפת אותנו בכל העשייה החשובה הזאת, ועל התפקיד שלך וששיתפת אותנו מה את עושה, ואיזה דברים קורים בבית ספר, וכמה שאת מעורבת גם בתור עצמך כבן אדם, ואיך את בעצם עוזרת לנו להיות מעורבים. אז תודה רבה לך. ובנימה זאת, תודה רבה לכם המאזינים. אז נתראה בפרק הבא של כוח ההתנדבות.